הפעם נעסוק במשוואות מתקדמות יותר. משוואות לינאריות ברמת קושי 4. ובכן, נניח שנתונה לנו משוואה כמו זו. 3 חלקי x שווה ל 5. המשוואה הזו שונה מכל המשוואות שטיפלנו בהן עד עתה, משום שהפעם במקום x במונה יש לנו x במכנה. זה מצב לא רצוי כאשר x במכנה. המטרה שלנו היא לחלץ x מהמכנה ולהעלות אותו, או לפחות להוציא אותו מהמכנה בהקדם. כדי לחלץ מספר מהמכנה, במקרה זה x, עלינו להכפיל את שני אגפי המשוואה ב-x. באגף השמאלי של המשוואה, שני ה-x יצמצמו, ובאגף הימני נקבל 5x. שני ה-x מצמצמים, והמשוואה המתקבלת היא 3 שווה ל-5x. נוכל לרשום גם 5x שווה ל-3, זה לא משנה. נוכל לפתור את המשוואה בשתי דרכים. נוכל להכפיל את שני אגפים בחמישית, או לחלק את שני אגפים ב-5. אם נכפיל את שני אגפים בחמישית, נשאר עם x באגף השמאלי, באגף הימני 3 כפול חמישית שווה ל-3 חמישיות. מה עשינו כאן? פישטנו את הבעיה, הפכנו אותה לבעיה ברמת קושי 2, או אפילו לבעיה ברמת קושי 1. כל מה שהיה לנו לעשות הוא להכפיל את שני אגפי המשוואה ב-x, כך חילצנו את x מהמכנה. נפתור בעיה נוספת. נניח שנתונה לנו המשוואה x ועוד 2, חלקי x ועוד 1, שווה ל-7. הפעם במקום רק x במכנה, יש לנו x ועוד 1 במכנה. אך גם את המשוואה הזו נפתור באותה דרך. כדי לחלץ את x ועוד 1 במכנה, נכפיל את שני אגפים ב-x ועוד 1 חלקי 1. הכפלנו באגף השמאלי, ועלינו נכפיל גם באגף הימני. כאן יש לנו 7 חלקי 1 כפול x ועוד 1 חלקי 1. באגף השמאלי, שני ה-x ועוד 1 מצטמצמים, ואנחנו נשארים עם x ועוד 2. x ועוד 2 חלקי 1, איך אפשר להתעלם מה-1? וזה שווה ל-7 כפול x ועוד 1. x ועוד 2 שווה ל, שימו לב, 7 כפול כל מה שבסוגריים, x ועוד 1. נפתח את הסוגריים לפי חוק הפילוג ונקבל 7x ועוד 7. קיבלנו משוואה לינארית, בדרגת קושי 3. כל מה שעלינו לעשות אתה הוא להעביר את כל הגדלים הקבועים כמו ה-2 וה-7 לצידה האחר של המשוואה. נעביר את כל ה-x לאגף השמאלי, נעביר את 7x לאגף השמאלי על ידי חיסור 7x משני אגפים, פחות 7x ועוד טטטה, ובאגף הימני פחות 7x. באגף הימני שני השבעה x מצטמצמים, ובאגף השמאלי יש לנו פחות 7x ועוד x, ואנחנו נשארים עם מינוס 6x ועוד 2 שווה למה שנשאר באגף הימני 7. אתה עלינו לסלק את ה-2, נעשה זאת על ידי חיסור 2 משני האגפים. ואנחנו נשארים עם מינוס 6x שווה ל-5. קיבלנו בעיה ברמת קושי 1. עלינו פשוט להכפיל את שני האגפים במספר ההופכי של המקדם שבאגף השמאלי. המקדם הוא מינוס 6. נכפיל את שני האגפים במשוואה במינוס 1 חלקי 6. מינוס 1 חלקי 6. באגף שמאל, מינוס 1 חלקי 6 כפול מינוס 6 שווה 1. ואנחנו מקבלים x שווה ל-5 כפול מינוס 1 חלקי 6. וזה שווה למינוס 5 חלקי 6. ובזה פתרנו את המשוואה. אם נרצה לבדוק את הפתרון, נוכל להציב x שווה מינוס 5 חלקי 6 במשוואה המקורית, ולוודא שהשוויון יתקיים. ננסה לפתור משוואה אחרת. הפעם נפתור משוואה מסובכת קצת יותר. נרשום אותה. 3 חלקי x ועוד 5 שווה ל-8 חלקי x ועוד 2. נפתור את המשוואה באותה דרך, אם כי הפעם נתונים שני ביטויים שעלינו לחלץ מהמכנה.
עלינו לחלץ את x ועוד 5 מהמכנה וגם את x ועוד 2. נחלץ תחילה את x ועוד 5 כפי שעשינו קודם לכן, נכפיל את שני אגפי המשוואה ב-x ועוד 5 חלקי 1 באגף השמאלי, כפול x ועוד 5 באגף הימני. שני הביטויים האלה מצמצמים באגף השמאלי, ואנחנו נשארים עם 3 שווה ל-8 כפול x ועוד 5 חלקי, כל זה חלקי x ועוד 2. כדי לפשט את המונה נכפיל 8 כפול כל הביטוי שבסוגריים, נקבל 8x ועוד 40 חלקי x ועוד 2. עתה עלינו לטפל ב-x ועוד 2 שבמכנה. נעשה זאת באותה דרך. נכפיל את שני אגפי המשוואה ב-x ועוד 2 חלקי 1. x ועוד 2. מספיק אם נאמר שאנחנו מכפילים ב-x ועוד 2, אין צורך לרשום חלקי 1. באגף השמאלי אנחנו מקבלים 3x ועוד 6. זכרו, מכפילים כל אחד מהגורמים שבסוגריים. ה-3 כופל את כל הביטוי x ועוד 2. מה קורה באגף הימני? שני ה-x ועוד 2 מצטמצמים, ואנחנו נשארים עם 8x ועוד 40. קיבלנו משוואה בדרגת קושי 3. נחסר מכל אחד מאגפי המשוואה 8x פחות 8x באגף השמאלי וגם בימני פחות 8x. באגף הימני שני ה-8x מצטמצמים, ובאגף השמאלי יש לנו מינוס 5x ועוד 6 שווה למה שנשאר באגף הימני, 40. נחסר 6 מכל אחד מאגפי המשוואה, באגף השמאלי פחות 6 ובאגף הימני פחות 6. נמשיך את החישוב כאן למעלה, שימו לב, הגענו. אם אנחנו מחסרים 6 מכל אחד מהאגפים באגף השמאלי, אנחנו נשארים עם מינוס 5x, זה שווה ל, באגף הימני, 34. קיבלנו משוואה בדרגת קושי 1. נכפיל את שתי האגפים במינוס חמישית, מינוס חמישית. באגף השמאלי אנחנו נשארים עם x, ובאגף הימני עם מינוס 34 חלקי 5. ואם לא טעינו בחישוב, זה פתרון למשוואה. אם הבנתם מה עשינו כאן, אתם יכולים לנסות לפתור משוואות לינאריות בדרגת קושי 4. בהצלחה!